בוזגלו, ביטון, והנה 2-1 של ברדה! לא להאמין! רגע אחד של רפיון בהגנה של מכבי תל אביב, והפועל באר שבע עוקצת, אל יניב ברדה עם שער שני במשחק, 2-1 להפועל באר שבע, לא ממש מגיע להם לנצח, אבל הם בדרך לעשות את זה. לא ממש מגיע להם לנצח, אבל הרבע שעה האחרונה הפכה להיות כזאת שזה הפך לאפשרי.